מציין את חג החנוכה על ידי מנורה. ולכן גם בן יהודה, כאשר היה צריך למצוא איזה מילה, אז הוא דיבר על חנוכיה, גם זו מילה חדשה שנתחדשה על ידי בן יהודה, הוא דיבר על חנוכה או חנוכת המזבח, וקראו לה חנוכיה, לא אמר מנוריה, כי אין, אסור להדליק מנורה. יותר מזה, כתוב בתורה כמתכונתה לא תעשו, אסור היה לעשות. הרב קוק כותב שבגלל זה קפצו ל8 והפכו ל9, כי אם נעשה 7 שמא לפי השיטה שאומרת שאפילו מחומרים אחרים זה אסור, לפיכך לא צריך להיות. אז מצד אחד אנחנו רומזים למנורה, אבל אנחנו לא רוצים לבנות מנורה. מה אנחנו רוצים? נר איש וביתו. החיוב היה להדליק נר אחד. הוא בעצם לא צריך שום חנוכיה. שים נר על הרצפה, קיימת ידי חובה. אני רוצה להציג בפניכם משהו דווקא שאומרים שהתימנים היו למעשה. הדבר הזה זה חתיכת גוש אבן גיר. אבן גיר הזאת, יש בציורים טוענים שהתימנים מה-13 וה-12 הם התחכמו אבן גיר, קדחו בתוכה, שמו פה שמן ושמו פתילות לצורך העניין הזה. כמובן זה אני עשיתי אותה פה עד כמה שאני עובד באבן, לקחתי מבולקה את הדיסק ועשיתי את הדבר הזה.